איך אומרים? בית המקדש נבנה או נבנה? איך אומרים? הבניין מולנו נבנה או נבנה? זו מלכודת בגרות. כי הכתיב ללא ניקוד זהה, אבל עם הניקוד המשמעות שונה לגמרי. אז בואו נראה. אם מדובר על עבר, אנחנו הוגים את זה נבנה, כלומר, בית המקדש נבנה לפני יותר מ-2000 שנה. אבל אם מדובר בהווה, אנחנו נגיד נבנה, כלומר, הבניין מולנו נבנה עכשיו. טיפ חשוב בגזרת נליה, נחל ל"י. אנחנו זוכרים את סימן הזיכרון בעבר, בהווה בעתיד. בואו נראה את זה בפועל. בבניין קל, שתה אתמול שותה עכשיו וישתה מחר דוגמה נוספת, בבניין הפעיל. הוא אתמול הנחה, הוא היום מנחה, והוא מחר ינחה. דוגמה מבניין פייל, הוא אתמול גילה הוא היום מגלה והוא מחר יגלה דוגמה מבניין התפעל, התכסה, מתכסה ויתכסה. לכן בבניין נפעל, נבנה בעבר, נבנה כעת עכשיו, ויבנה בעתיד שוב אז איך אני אומר? נראה לי או נראה לי? כיוון שמדובר עכשיו, אני אומר, נראה לי שמלכודת הבגרות הזו ברורה לנו. בהצלחה.